חיה על הבוקר, בכל יום ראשון בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. קרים, שמחה שאתם איתי, ושוב אנחנו חוזרים לשגרה. אנחנו מתחילים את הלימודים, את העבודה אחרי החגים, והיום מתארחת אצלנו ג'ינה לאל נועם. ג'ינה היא עורכת דין, 24 שנים, בוגרת אוניברסיטת תל אביב, מגשרת ומוסמכת לגישור ולגירושין בשיתוף פעולה. ג'ינה עבדה במשרדים מן המובילים בתחום דיני משפחה והמשפט האזרחי. מזה כשני עשורים היא מנהלת משרד בוטיק עצמאי ברמת גן עם התמקצעות בתחום דיני משפחה. ג'ינה מכהנת כחברה בפורום הארצי לענייני משפחה בלשכת עורכי הדין. ג'ינה גם שופטת לשעבר בוועדת המשמעת של הוועד האולימפי בישראל. וג'ינה נשואה לעודד, שהוא עצמו סוכן ביטוח, ואימא לבן יחיד נפלא בן 16 ששמו יניב. וואו, עם כל כך הרבה תארים, ג'ינה, אני אתחיל בשאלה ממש ממש טריוויאלית. ג'ינה, איך הגעת למקצוע הזה? האם זה היה משהו שרצית מילדות, או הייתה איזושהי דמות מסוימת שהשפיעה עלייך? בואי ספרי לנו. אז קודם כל, בוקר טוב, ג'ינה, מה שלומך? בוקר טוב, חיה, תודה, תודה. כן. שלומי מצוין. נהדר. למען האמת, באופן אקראי לחלוטין, באחד מהרגילות שלי לקראת סיום הצבא, הגעתי לאוניברסיטה, ישבתי בספרייה, פתחתי את הידיון של האוניברסיטה, ואז שוטטתי בין הדפים, ועצרתי בדף של לימודי משפטים, ולמען האמת, ממש באופן אקראי, כך הגעתי לזה. וואו, זה נשמע קצת מוזר, כי משפטים זה מקצוע כל כך כזה חוקתי, מה שנקרא. ואם לא משפטים, מה כן היית לומדת? אז מסתבר שאקראי, אבל אמיתי לגמרי, זו הייתה אהבת אמת, ועדיין. אז לולי משפטים, באופן תיאורטי, אולי רפואה, אבל אין אלטרנטיבה אחרת, רק משפטים. רק משפטים. יפה, ואת עושה בהחלט חיל. אז בואי תספרי לנו באמת, בעצם, מה את אוהבת במקצוע הזה? זה לא מקצוע פשוט. זה מכלול דברים. אוקיי. האמת שברקע שלי בתיכון למדתי מתמטיקה, פיזיקה, את התחום הריאלי, וכנראה שאני אוהבת לפצח בעיות ולהגיע לפתרונות. אז היכולת לקבל את הבעיה, את הסיטואציה המשפטית, שהיא בהחלט גם סיטואציה אנושית מן החיים, להביא לפתרון ולהביא את התוצאה ללקוח. כמובן, להבחן את הסיטואציה, מה באמת הלקוח רוצה, כי הוא לא תמיד יודע. בתחום הזה שאני מתמחה בו, אנשים מגיעים אליי בצומת דרכים מאוד מאוד מבולבל, לא כל כך יודעים אנה פניהם, וזה מאוד מאוד חשוב כדי לסמן את המטרה, איך להביא את התוצאה, בעצם להבין לאן הלקוח שואף להגיע, מה המטרה שלו. את ממש עוזרת לו להתכוונן למטרה שלו. נכון. והאמת שאני גם מאוד אוהבת לנצח. ויופי של תכונה. וכשאני מצליחה להביא את התוצאה, אז פשוט הרגשה של שחרון חושים. אוקיי. סיפוק אדיר. זה אופוריה, הייתי אומרת, נכון? נכון. ממש יפה. ממש כך. טוב, אז כדי שהקהל שלנו, המאזינים הנחמדים, קצת יחוו, אז בואי תשחזרי עבורנו איזה תיק כזה שנתן לך תחושת ניצחון, תחושה של סיפוק גדול, שאת מדברת עליו. בואי נשמע. וואו, צריך לבחור. אוקיי. אז כן, כן, היה אתגר משפטי גדול בתיק שבו הצגתי אבא. אז מדובר בזוג שהתגרש 5 שנים לפני כן, לפני שהוא הגיע אליי, ומסתבר שהאימא הבריחה את הילדים, את שני הילדים, לארצות הברית. וואו. היא ביקשה ממנו שהוא יבטל את העיכובי יציאה, כי היא עומדת לנסוע לטיול בר מצווה, והוא לא הלך להתייעץ עם עורך דין כדי לדעת איך עושים את זה נכון. וחתם, והעיכובי יציאה מן הארץ בוטלו, והיא נסעה לבלי שוב. וואו. כן, עצוב מאוד. פניתי כאן לבית המשפט וקיבלתי פסק דין נגדה, שהיא פעלה בניגוד לחוק אמנת אג, וחטפה את הילדים. ומהשלב הזה היה צריך גם לפנות בהליך משפטי בארצות הברית בניו יורק, לבתי משפט שם, כדי להביא לחזרה של הילדים.
כמובן שזה כבר הליך מאוד מאוד מסובך, מאוד מסובך, לא? יקר. האיש היה צריך לעצור את החיים כאן, להתפטר מעבודה, לשבת כמה חודשים בניו יורק, למכור את הבית ולממן את הכל בהליכים משפטיים שם, ולהצליח להחזיר את הילדים. אבל בטריק משפטי, שזה באמת היה אתגר מאוד גדול, אני הצלחתי לנקוט כאן בתביעה, ובעצם להביא לתוצאה שהיא נאלצה לחזור לארץ כדי להתגונן. וכמובן שעשתה זאת יחד עם הילדים, וככה הילדים חזרו ארצה. אז בעצם הילדים עכשיו נמצאים אצל האבא? לא, הם לא אצל האבא, הם בארץ. עברו הרבה שנים, זה תיק ישן. אבל את יודעת מה עצוב בסיפור הזה? לא, מה קורה? שבעצם הילדים לא מדברים עד עצם היום הזה עם האב, כי הם נותרים לו טינה על זה שהוא יחזיר אותם נלחם ויחזיר אותם ארצה. אבל לטעמי הוא אמור לישון בשקט, כי הוא באמת עשה את הכל כדי לא לוותר עליהם. ואולי יום אחד שהם יהיו בגירים והורים בעצמם, אז הם יבינו. וואו, אז גם דרש ממך הרבה שיתוף פעולה עם חוק במשפט בארצות הברית. לא, דווקא את זה, את כל זה חסכתי לב. לא היה צריך לפנות שם לייצוג, לערכאות, ולהוציא את כל כך הרבה הון תועפות על הסיפור המשפטי שם, אלא... נראה לי שאנחנו צריכים קצת לנוח ולצאת לאיזה שיר, רואי, שקצת ככה יסדר לנו את הראש אחרי סיפור כזה מרתק. השיר הראשון שאנחנו נשמע, ממש כזה מצחיק, לולי היית קיימת, למען מי או למען מה הייתי קיים. זה קצת ככה מתחבר לנו לסיפור הזה. כן, זה שיר רומנטי, אני בעד רומנטיקה, למרות הכל. וכיף. אז רואי, שים לנו את השיר הראשון, תודה. Tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais, pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour, comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais, des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va, je me sentirais perdu, j'aurais besoin de toi. Dis-moi comment j'existerais. Je pourrais faire semblant d'être moi, mais je ne serais pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé, le secret de la vie, le pourquoi. Simplement pour te créer et pour te regarder. J'essaierai d'inventer l'amour
טוב, מאזינים יקרים, חזרנו בחזרה, ואני רוצה רק להזכיר לכל המאזינים שעדיין לא נמצא, הרגע עלו לשידור, שהיום בתוכניתי חיה על הבוקר, מתארחת אצלנו ג'ינה נועם, עורכת דין, בוגרת אוניברסיטת תל אביב, מגשרת ומוסמכת לגישור ולגירושין בשיתוף פעולה, ואנחנו נשמח מאוד להמשיך את השידור איתה ולשאול אותה את שאר השאלות. אחרי שדיברת איתנו ג'ינה על התיק שנתן לך תחושת סיפוק והיה באמת עם אתגר מאוד מאוד גדול, בואי נפנה קצת לרגש. בטח היה לך איזשהו תיק שבו הייתה מעורבות רגשית מאוד מאוד גדולה שלך. יש דבר כזה? כן, עברו שנים ואני עדיין מצטמררת כשאני מדברת על זה. וואו. דובר באבא מפלצת, ממש כך, שהיה נוהג לאנוס את ביתו מגיל 5-6. ושהיא כבר הייתה בשנות ה-20 לחייה, הוא סימם אותה עם קפה שהכין לה, והיא מצאה את עצמה עירומה לצידו כשהיא התעוררה, ומסתבר שהוא אנס אותה שוב. והפעם היא מצאה בעצמה את הכוח להתלונן במשטרה, והוא נעצר. בעודו בכלא, הוא טבע את אשתו, את... עם ביתו. את ביתו, בדיוק, על מחצית הרכוש המשותף, שבעצם היה שייך לשניהם. והיה רשום רק על שמה. אני הצגתי את האישה, את האם בתביעה שהוא הגיש, והיה כאן ממש עניין תקדימי, כי בעצם ניסיתי למנוע ממנו לקבל את מה שהחוק קובע ששלו, על ידי שימוש של טענות של כל דעת של בית המשפט, בנסיבות מאוד מיוחדות וחריגות. כי בעצם באופן עקרוני, כשבעל ואישה נגיד מתגרשים, אז כל הרכוש מתחלק חצי וחצי. כן, שאלה קצת מורכבת, יכולתי לתת לי הרצאה של חצי שעה, אבל בעיקרון כל מה שנצבר בחיים המשותפים הוא חצי חצי, ולא משנה על שם מי זה רשום. אבל בתיק הזה שאנחנו מדברים בו, אז בת בבת גם נעשה צדק אלוהי במקביל, את יודעת למה? לא, אין לי מושג, כאילו... אז הוא מת, בעודו יושב בכלא, אחרי שהוא הורשע בפלילים כמובן, וככה, לא שנעים לי להגיד, אבל זה לא היה נורא כל כך. האנושות לא הפסידה. לא הפסידה משהו רציני. בגדול, כן. אבל אפשר לומר באמת, כמו שאת אומרת, שנעשה פה צדק. כן, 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 בהחלט. לצערי, היום אני מטפלת בדור ההמשך, כי אותה ילדה קטנה שבגרה והיא אף נישאה, אז לצערי עשתה בחירה שגויה, ואני היום מייצגת אותה מבעל שאוחז בה כשבויה ולא נותן לה גט. וואה, זה מזכיר לי את הסרט הגט שצפיתי בו עם רונית אלפבית. טרם הספקתי. אז שווה ללכת. כן, ממליצה. זה באמת ממליצה מאוד, וזה בדיוק מתקשר לדבר הזה. אני רואה שפה איזה מאזין שלח לי שאלה, ומאזין בשם חנן, והוא אומר ככה: אבא שלי בן 71, אמי נפטרה לפני כמה שנים. בשנתיים האחרונות לאבא שלי יש חברה, הם נוסעים יחד לחול, מבלים כאן בארץ ביחד, לפעמים היא אצלו, לפעמים הוא אצלה, הם לא גרים יחד. אני ואחי מודאגים מאוד מהקשר הזה ומההשלכות שלו. אני שואל אותך ג'ינה, האם אנחנו צריכים להשפיע על אבא לעשות הסכם המון, אולי איזושהי צוואה, מה את אומרת? מה שאני מציעה לחנן זה באמת קודם כל להגיע לפגישת ייעוץ עם עורך דין שמתמחה בתחום, כי בהחלט הנסיבות שחנן אתה מתאר הם כאלה שיכולות לענות כבר על סטטוס, לקיים את התנאים לסטטוס של יהודים בציבור. אין מבחן של פרק זמן בחוק או בפסיקה שקובע אחרי איקס חודשים אתם ידועים בציבור. המבחן הוא אחר. זה ניהול משק בית משותף תחת אותה קורת גג. כך היה לאורך שנים. אבל הפסיקה הגמישה את עצמה, ובשנים האחרונות גם בני זוג, אם הם לא מתגוררים תחת אותה קורת גג, יכולים לענות על ההגדרה של ידועים בציבור. איך זה יכול להיות? אלו, אין להם, נגיד, כאילו, הוצאות משותפות של החזקת בית, חשמל וכל הדברים האלה. אז אני ארחיב. כל מקרה, קודם כל בית המשפט קובע שכל מקרה לגופו. ולמשל, בני זוג שהם בני 30 והם בוחרים שלא לחיות תחת אותה קורת גג, דינם שונה מבני 65, אצלם זה כבר זוגיות שנייה ושלישית בגיל המתקדם יותר, שזה מאוד טבעי שכל אחד ישמור את הבית שלו לעצמו.
עצמו, ושחלקית מהשבוע הם יהיו אצלה ויהיו אצלו. אז הלכו והרחיבו את המושג של משק בית משותף תחת קורת גג אחד, שזה יכול להיות גם הקורה שלו וגם הקורה שלה, וגם לא חייבים שבעה לילות בשבוע. אז זה מאוד מאוד תלוי במי מדובר. באשר להשפיע על אבא, אז בהחלט על נושא של הסכם ממון יש אפשרות לדבר עם אבא, ואולי אף להשפיע, בוודאי ללכת להתייעץ, אבל בנושא של צבא הייתי מאוד נזהרת, חנן, לא להשפיע על אבא לערוך צוואה, כי אז בעצם אתה פוסל את הצוואה. כי צוואה זה מסמך שאדם צריך לערוך אותו באופן עצמאי, מדעה תלולה, מיושבת וללא כל השפעה. של גורם אחר. של גורם אחר. אז בטח לא של הילדים שבעצם הם מכוונים לכך שהוא יוריש להם. אבל אל דאגה, כי אותו עורך דין שכבר יגיע, שאבא יגיע אליו, ידאג להעביר את המסר הזה, כי בעצם מה שאנשים לא יודעים, וזה מאוד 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 חשוב, הציבור לא יודע שאנשים שהם עונים על ההגדרה שידועים בציבור, ושוב אמרתי, המבחנים לכך מאוד משתנים, הם בעצם יורשים אחד את השני, כאילו שהם היו נשואים זה לזה. זאת אומרת, בן אדם יכול להיות במערכת יחסים, והוא אפילו לא יודע, סביר להניח שהוא לא יודע, שהבת זוג או הבן זוג שלו יורשים אותו כאילו שהם היו נשואים, דהיינו מחצית מכל מה שהם צברו בחיים שלהם, בסופו של דבר הולך לידוע בציבור או הידוע בציבור. אני רוצה רגע אלא אם כן יש צבא. אוקיי, אני רוצה רגע להקשות, אבל איך מוכיחים דבר כזה? את עצם הקיום של היחסים שעולים כדי הסטטוס של יהודים בציבור, זה בעניין ראייתי של להביא ראיות. אם הם בילו באירועים משפחתיים, אז מביאים צילומים מאירועים משפחתיים. נסו לחול, אז מביאים את המסמכים, את התמונות. כרטיסי טיסה או דברים כאלה. כן, פשוט זה עניין ראייתי, של גם הוכחה של חקירה של עדים על דוכן העדים. זה לא פשוט ולא קל. ולכן בכל מקרה אני ממליצה לאנשים שכבר בתחום האפור, אם זה כן או לא, אז בעצם גם לחתום על הסכמים של חיים משותפים. ואז בני הזוג בא ומגדיר בעצמו את הסטטוס של עצמו. וואלה, עכשיו ממש השארת אותי, ואני מניחה שגם את חנן וגם את המאזינים האחרים. טוב. תודה לך. מפה אני חייבת לעבור למשהו שנראה לי מאוד חשוב. מה המוטו שלך בחיים, ג'ינה? אז אני אבחר להגיד מה המוטו האישי שלי, לא המקצועי. אוקיי. אני חושבת שהגענו לעולם הזה לפתור בעיות, ובין לבין יש לנו גם רגעי נחת, והתפקיד שלנו זה לייצר כמה שיותר רגעי נחת עבורנו, וכמובן עבור אחרים. עשה טוב לעצמך, ותעשה טוב לסביבה שלך, והשגרה היא ברוכה, צריך ליהנות ממנה. זאת אומרת, מה שאנחנו נכנסים עכשיו לשגרה של התקופה הזאת, יום ראשון אחרי החגים, כן, זה התחיל. כן, אז צריך ליהנות מזה, את אומרת. נכון, פלוס 5 קילו, אבל אין מה לעשות. וכמובן, החיים קצרים, ואין אדם יודע מה ילד יום מעבר לפינה, ולכן באמת צריך לקחת מהם את המיטב היום. אני יכולה לשתף אותך, באמת, אני מאוד מתחברת לזה, כי הבוקר התעוררתי ושמעתי שהיו אזעקות בדרום, ואמרתי לעצמי, אוי ואבוי, מה, אנחנו חוזרים שוב לימים האלה? ואחרי חצי שעה נרגעתי, שזה אזעקות שווא, ואני מקווה שכל האזעקות הבאות, חס וחלילה, תהיינה כולן אזעקות שווא. אמן. אמן. ובאמת שהשגרה תהיה שגרה כמו שצריך. אמן. טוב, אז מכאן אני לוקחת אותך באמת, אחרי שאת סיפרת לנו מה המוטו שלך בחיים, אז בעצם, איך את לוקחת מהחיים את המיטב? את קצת סיפרת, אבל בואי תגדירי אני יותר. אני מגלה לך סוד, אבל אל תגלי אותו לאף אחד. אוקיי, טוב, רק כל המאזינים אני... יודעים. אויש. אבל לפעמים אני פותחת את היומן, ובלי שאף אחד יודע, אני קובעת פגישה עם עצמי בקולנוע. כי אני יופי. מאוד אוהבת סרטים. אז כן, אני יודעת לקחת את הפסק זמן באמצע היום, בלי שאף אחד יודע, ללכת לבדי לסרט. מה ראית לאחרונה, אם אפשר כבר לשאול? שני סרטים ישראלים מאוד מוצלחים דווקא. בואי ספרי לנו. התקלת אותי, רגע. שידור ישיר, אני בבלאקאוט. אבל כן, ממש שני הסרטים שעכשיו לקחו את האוסקרים הישראלים. שני סרטים ישראלים, אוקיי. אז שוב, אני חוזרת וממליצה על הגט. נכון. אז זה עוד לא הספקתי, אבל אני מבטיחה שכן. וחוץ מזה, אני מאוד אוהבת לנסוע לחול, כי זה באמת מנקה את הראש, זה החופש האמיתי. הטלפונים לא רודפים אחריך לחול. נגיד.
אוקיי, את באמת, אם אפשר להגיד, אני עוקבת אחרייך ואני מכירה אותך קצת, אז אני יודעת באמת שאת אוהבת לטייל, ואת גם ממצאה את זה בצורה מאוד מאוד יפה. אז תמשיכי ליהנות, בכיף. תודה. אז הנה עוד מאזינה אחת שלנו, בשם רקפת, רוצה לשאול שאלה, אז אני אקריא מה שהיא שלחה לי, מה שהיא אמרה. אני בת 30, אני חיה כבר 4.5 שנים עם החבר שלי. אני עצמי ירשתי דירה מהמשפחה והזכרתי אותה. הדיירים שם עוזבים. עכשיו, הדירה שלי יותר טובה ויותר גדולה מזו שהחבר שלי ואני גרים בה. והחבר שלי מציע שנעבור לגור בדירה הזאת שירשתי. מה שאני שואלת זה האם זה נכון בשבילי לעשות את הצעד הזה? או האם יכולים להיות לו זכויות בדירה הזאת בעתיד? רקפת, התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. זה ממש תהיה טעות מבחינתך משפטית. אני לא מדברת לא משפטית, אבל מבחינה משפטית זאת תהיה טעות מאוד גדולה אם תעברי לגור בה, משום שבעצם הכלל אומר, כל מה שנצבר בחיים המשותפים, חוק יחסי ממון קובע, כל מה שנצבר בחיים המשותפים, זכויות, חובות, הכל מתחלק חצי-חצי. מה לא נכנס לתוך הפול הזה? לא נכנס מה שהיה קודם לכל אחד מבני הזוג. מה שהביא איתו מהבית. מה שהביא איתו מהבית, וגם מה שקיבל במתנה או בירושה תוך כדי הנישואין או החיים המשותפים. אבל הפסיקה החריגה חריג מאוד מאוד חשוב ומהותי בנושא הזה שהגדרתי כרגע, שמה שהביאו קודם, וקבע שאם מה שהביאו קודם זה דירה, דירת מגורים שהצדדים בחרו לגור בה, אז בעצם אחרי 30 שנה או 20 שנה או תקופת הזמן הולכת ומתקצרת כל פעם בפסיקה, אחרי איקס שנים בדירה, אפילו שהיא הייתה שייכת לאחד מבני הזוג מלפני כן, אם הצדדים גרו בה, סלש, השקיעו בה השקעות כספיות לשיפוצים ולהשבחה, אז בבוא היום, חלילה, אם החבילה מתפרקת, אז בעצם הזכויות מתחלקות. הזכויות עשויות להתחלק או 50-50 או בשיעורים אחרים, אבל בהחלט לשאלתך רקפת אם יש לו זכויות או עלולות להיות לו זכויות בדירה הזאת, אם תגורו בה מעבר ל-X שנים, בואי נאמר, אחרי 4 שנים אני לא חושבת שבית המשפט יפסוק שיש לו זכויות בדירה, אבל אחרי 10 שנים ו-15 שנים, ובמיוחד אם גם השקעתם שם שיפוצים, או יצרת את המצג שהדירה גם שייכת לו, את האמונה בו שהדירה גם שייכת לו, אז בהחלט הוא יכול לרכוש זכויות בדירה. וואו. שמעת רקפת? בזהירות מותק. טוב, אז אני חושבת שהגיע הזמן לשיר. רואי, בוא תשים לנו בבקשה את השיר השני. השיר השני זה שיר בספרדית. אני מבינה שאת אוהבת מאוד שפות זרות, נכון? כן, אני בעצם בחרתי פה שירים בשפות שאני מדברת, כמעט. איזה יופי. שזה צרפתית. התחלנו עם צרפתית, עכשיו אנחנו ממשיכים עם ספרדית, אנגלית. יפה. בהמשך יש גם איטלקית, שאני מאוד אוהבת. אז השיר שלנו זה של חוליו אינגלסיאס, ולמען אהבה של אישה אחת, שיחקתי עם אש, בעצם החבר של רקפת. אבל משהו ממשיך שם זה נכוויתי בעצמי, נשרפתי בעצמי. נשרפתי בעצמי, טוב, בואו נקווה שלא נשרף. אז רואי, שים לנו את השיר של חוליו אינגלסיאס, תודה. Por el amor de una mujer jugué con fuego sin saber que era yo quien me quemaba. Bebí en las fuentes del placer hasta llegar a comprender que no era mía quien amaba. Por el amor de una mujer he dado todo cuanto fui, lo más hermoso de mi vida. Mas ese tiempo que perdí ha de servirme alguna vez cuando se cure bien mi herida. Todo me parece como un sueño todavía, pero sé que al fin podré olvidar un día. Siento triste, pero pronto
prometo no acordarme nunca del ayer. Por el amor de una mujer llegué a llorar y a enloquecer mientras que ella se reía. Rompí en pedazos un cristal, dejé mis venas desangrar, pues no sabía lo que hacía. Por el amor de una mujer he dado todo cuanto fui, lo más hermoso de mi vida. Mas ese tiempo que perdí ha de servirme alguna vez cuando se cure bien mi herida. Todo me parece como un sueño todavía, pero sé que al fin podré olvidar un día. Hoy me siento triste, pero pronto cantaré y prometo no acordarme nunca del ayer. Por el amor de una mujer llegué a llorar y a enloquecer mientras que ella se reía. Rompí en pedazos un cristal, dejé mis venas desangrar, pues no sabía lo que hacía. Por el amor de una mujer he dado todo cuanto fui, lo más hermoso de mi vida. Mas ese tiempo que perdí ha de servirme alguna vez cuando se cure bien mi herida. שוב חזרנו אליכם, מאזינים יקרים, ואני מזכירה לכל המאזינים שעלו זה עתה לשידור, שאנחנו היום בתוכנית חיה על הבוקר, ומתארחת אצלנו ג'ינה נועם, עורכת דין ומגשרת, ואני פונה אליה מיד עם שאלה קצת מתקילה. ספרי לנו על התיק הכי מתוקשר שהיה לך. היא לא מתקילה, כי היא פשוטה, דיברנו עליו. אוי, לא ידעתי. אותו תיק של חטיפת הילדים על ידי האם לארצות הברית, שהצלחתי, הצגתי את האב, הצלחתי להחזיר את הילדים ארצה, אז בעצם רויינתי עליו לחדשות ערוץ 10. וואו, זאת אומרת, היית בחדשות? כן. וואו, כן. וואו. טוב, אז אם ככה... זה היה מרגש, אבל גם היום מרגש. ברור. אז בטח יש לך איזשהו סיפור, איזה קייס עם איזה סוף מפתיע. אוקיי, הגיע אליי בעל, סיפר שאשתו בוגדת בו, אחות בבית חולים עם הרופא של המחלקה. יפה. ואפשר היה להילחם, לעשות מטעמים, אבל האיש בחר שלא, ביקש ממני להכין הסכם גירושין הוגן והגון. ואכן, שני בני הזוג חתמו, התגרשו בבית הדין הרבני בירושלים, זהו גירושי בזק. נסעתי איתם ברכב לירושלים, ברכב של הלקוח, לסדר את הגט. בחזרה הם הורידו אותי במשרד, והמשיכו לבית שלהם, והם חיים באושר ואושר, עד עצם היום הזה. מה, לא מבינה? מה קרה פה? המסקנה, אהבה מנצחת. אחרי הכל. אחרי הכל, אז כן. זאת אומרת, אפשר להמשיך לחיות ביחד כגרושים? זה יותר תראי, טוב? תראי, 24 שנים בתחום הזה, לימדו אותי שהכל אפשרי. באמת. איזה יופי. שום דבר היום לא יכול להפתיע אותי. טוב, אז אני... ממשיכה בשאלה הבאה שהיא ממש ממש קשורה. קורה שבאים אליך להתגרש ואז במקום זה את שולחת אותם לייעוץ משפחתי? ברור. איך אומר הבן שלי? ברור. אני מאמינה שאם אפשר להציל ואם זה עדיין לא נגמר אז באמת צריך להתאמץ ולתקן. לא תמיד אפשר. אבל אם יש ילדים אז מאוד נכון. חובה לעשות את זה. ואת יודעת איך אומרים? אם בניסויים הראשונים היו מתאמצים את מה שמתאמצים בניסויים השניים, אז יכול להיות שלא היו מתגרשים כל כך מהר. נכון. ואני גם מאמינה בזה. שבוע שעבר היה אצלי איש שבאמת לא סגור על עצמו, ענה פניו מה הוא רוצה. ודווקא אצלי הוא קיבל את החיזוק, הוא יצא מהפגישת הייעוץ איתי, מספר טלפון ושם של איש טיפול שינסה להציע לאשתו. וואו, אני לא מאוד בטוח שהיא שיצליח. שם, דרך אגב, אני התרשמתי שהיא מעוניינת לפרק, אבל
איך את אמרת? הכל יכול להיות הכל מפתיע. נכון. טוב, אז ג'ינה, אני יודעת שאת גם מגשרת. מה את אומרת? את ממליצה על גישור או על הליכים בבית משפט? חד משמעי, עדיף מסלול הסכמי. כי צריך לעזור לצדדים לכתוב בעצמם את פסק הדין, במקום שהשופט יכתיב ויכתוב את פסק הדין. ואיך אני אומרת? שנים אני אומרת, הסכם טוב זה הסכם שאף צד לא מרוצה. והסכם מאוזן שמבטא בעצם את האינטרסים של שני צדדים. בתחום הזה של דיני משפחה, באמת הכל נפיץ, הכל רגיש. צריך לפרק כעסים, רגשות נקם. לפעמים זה לא ה-100 שקל פלוס או מינוס למזונות, בעצם החוכמה להראות שזה החוג הנוסף לילד, והאנשים מנתבים, מונעים מרגשות שליליים. אז אם יש אפשרות לעשות את זה במסלול הסכמי, ולמצוא את האינטרסים המשותפים, ולהראות בעצם שיש חיים אחרי, יש חיים אחרי הגירושים, אני מאמינה בזה, אז מומלץ מאוד. טוב, אני יכולה לספר לך שבאמת יש חיים אחרי הגירושים, כי הנה אני פה. טוב, עוד שאלה אחת לפני שאנחנו נעבור לשיר הבא, רואי תתכונן. האם הגישורים הם רק בינו לבינה? לא, ממש לא בהכרח. הגישור האחרון שניהלתי זה בין משרד שידוחים מאוד ידוע ומפורסם, לבין אדון שטען שלא קיבל תמורה הולמת להתקשרות החוזית ביניהם, ומה שהובטח לו. והצלחתי לעזור להגיע לפשרה. וואו, ומה קרה עם הכסף? אז הוא קיבל חלק מהכסף חזרה, והם התחייבו לחצי שנה נוספת לתת לו את השירותים של המשרד. יפה, כן. יפה. טוב, רואי, אז בוא תשים לנו את השיר הבא. השיר הבא הוא שיר שמדבר על, רגע, בוא נשמע. זה דואט יפהפה. כן, דואט יפהפה. אם אנחנו מדברים על גישור. ארז רמזותי ושיר. אז אם אנחנו מדברים על דואט, אז בבקשה. הנה, גישור של שני אנשים. בבקשה. Guarir non è possibile, la malattia di vivere, sapessi com'è vera questa cosa qui. E se ti fa soffrire un po', puniscila vivendola, è l'unica maniera sorprenderla così. più che puoi, afferra questo istante, stringi più che puoi, e non lasciare mai la presa, c'è tutta l'emozione dentro che tu vuoi, di vivere la vita più che puoi. Chance, the gift to feel love's deepest pain you cannot heal. It shatters every memory that you keep inside. I tell you this because I know. Protect what's dear, don't trade your soul, 'cause there's nothing left around you and there's no place left to go. All you care, all you can, you gotta take this life and live it. All you can, never let it go. 'Cause there's one thing in this life I understand. Oh, siamo noi, siamo noi, che abbiamo ancora voglia di stupire. Siamo noi, la teniamo sempre accesa, quest'ansia leggerissima che abbiamo un po' di vivere la vita più che puoi. Respira profondo, apri le tue braccia al mondo, abbraccia tutto quello che ci sta. Emozione che
can. You gotta take this life and live it. All you can, all you can. Never let it go. Cause there's one thing in this life I understand. Oh, you get born, you get born. דואט נפלא. טוב, אז בנימה זו של דואטים, תגידי לי, ג'ינה, את מעדיפה לייצג גברים או נשים? בנימה חייכנית, אשיב לך את מי שמשלם. אבל האמת שזה לגמרי לא משנה, כי בעצם אני רואה בילדים את הלקוחות האמיתיים שלי. נכון. האמת, מסכימה איתך בפה מלא. טוב, אז מאזינים יקרים, ג'ינה ואני הולכות לשחק עכשיו משחק אסוציאציות. אני אומר מילה, וג'ינה תגיד מיד את הדבר הראשון שעליו היא חושבת בהקשר לאותה מילה. אז אחת, שתיים, שלוש, מתחילים. צ'ופרים, צ'ופרים של המקצוע. התלוויתי פעם ללקוח שהצגתי אותו לנסיעה עסקית בחול, על חשבונו כמובן. ביחטה למשל? לא. אוקיי. מאכל אהוב. בגט גבינה וזיתים. אופה, את, איך אומרים, נחמדה. אהבת אם. ללא גבולות. אני יכולה להעיד. צדק. אין, גם לא בבתי משפט. וואו, מה יהיה בעוד 5 שנים? אותו דבר. שזה אומר? טוב. אה, אוקיי. מה היה, איך הרגשת בתחילת התוכנית? התרגשתי. כן, ראיתי. ואיך עכשיו? עדיין מתרגשת. יש איזושהי תכונה שהיא מעצבנת אותך? התעממות. למה את מתכוונת? אחד שיודע בדיוק מה האמת, אבל הוא עושה את עצמו. ובח, יש איזושהי תכונה שהיא מעצבנת? אני? לא, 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 אין. אבל אם את מתעקשת, בואי נשאל את בעלי, את מכירה אותו, הוא ימצא רשימה ארוכה. עודד, אני אמצא אותך. טוב, יש לך איזו סיטואציה מרגיעה? שייט, שייט. זה יכול להיות ביני הנסיכה בטורקיה, על היאנצה בסין, או על הריין באירופה. וואו, טוב, מרגישים שאת אשת העולם. אז מה מאפיין אותך במקצוע? אכלת הלקוח. הרבה מעבר למה שמקובל. כן, גם על זה אני יכולה להעיד, לא מבחינה אישית, אבל שמענו עליך הרבה. טוב, לכל אחד במקצוע שלו יש גבולות. לא תמיד יודעת להעמיד. וואו, נשמע הזוי, מאשת מקצוע בתחום. מתאמצת, מתאמצת. טוב, מה את יודעת? שלא יודעת הרבה. אבל יודעת איך ללמוד. זה איך לדעת. חשוב, זה חשוב. ובהקשר לכך, אז איזה תכונה חשובה בעינייך? אני תמיד אומרת לבן שלי, חוש הומור. חוש הומור, אבל כן. זה לא רק לבן לא, שלך. לא, בואו, זה... בואו, לכולנו, אותך, בהחלט. נכון. חוש הומור זה דרך להתמודד עם קשיים גדולים. נכון. ואיזה תכונה חשובה יש בך? יסודיות. כן, אני יכולה לספר למאזינים, ג'ינה הכינה את השידור להיום, כמו משפט, איך אומרים, חבל על הזמן. מה שאני רואה שאת צוחקת הרבה עם, עם מי? עם הבן שלי. אופה, יפה, עם יניב, אתם מספרים בדיחות? אנחנו עושים תרפיה בצחוק. אוקיי, יפה. תכף תתחילו להעביר יוגה צחוק או משהו כזה. טוב, עכשיו שאלה רצינית. בואי תגדירי את עצמך. בראש ובראשונה אימא של יניב. אחר כך אשתו של, הבת של, אחותה של, עורכי דין של... יושב ראש קבוצת רמת אביב IBC. IBC זה ארגון נטוורקינג, שבו שתינו חברות. נכון, משם הכרנו. ולפעמים גם ג'ינה, ללא ספק, אני לא מוותרת. ומה זה אומר, רק ג'ינה? לברוח לסרט באמצע היום. דייט עם עצמי. מסאז' מפנק. או, זה כבר מתחיל להיות טוב. בעולם הזה יש? הרבה רוע וגם הרבה טוב. אוקיי.
תעטוב את עצמך בטוב ותעדוף את הרוע. אני אתמזל מזלי להכיר המון אנשים טובים בחיי. נכון. אני יכולה לעזור לך ולהגיד לך, אנשים טובים באמצע הדרך. אומרים עלייך ש... שאני בולדוזר. זה נכון. שאני יודעת להזיז הרים וגבעות. בהחלט. עמד במבחן המציאות. נכון, לאור מה ששמענו היום, איך אומרים, תחזקנה ידייך. פריבילגיה במקצוע. ללא ספק לברור לקוחות. אוקיי, יקירתי, טוב, אני רואה שיש לנו כן זמן, אז בואי ספרי לנו איזו בדיחה מקצועית בשביל המאזינים. טוב, להתחתן זה כמו להיכנס לאמבטיה חמה. ברגע שהתרגלת, זה כבר לא כל כך חם. אוי, בבוי. טוב, עכשיו משהו רציני. מאזינים יקרים, כדאי לכם להקשיב, כי לג'ינה יש לכם, נותנת לכם עצה. סגולה לשלום בית. פיקחו עיניים לרווחה לפני הנישואים, ועצמו אותן למחצה אחריהם. וואה, מובטח שתישארו יחד. בהחלט, בהחלט. והדבר האחרון, מה עם הקווים האדומים במקצוע שלך? יש הרבה. אני ממש לא מייצגת סרוטים, כמו שמעתי קודם, לברור לקוחות זה פריבילגיה במקצוע. אני... הלקוח האחרון שדחיתי זה בן שרצה לפנות את אמא שלו, הבת 80, מהבית המגורים שלה, כי לפי צוות האב הוא ירש חצי. אז לא, לא, לא בבית ספרי. אוקיי, יפה, אהבתי. טוב, עכשיו אנחנו בעצם פחות או יותר נסכם בשאלה מאוד משמעותית את הסשן הזה, מה שנקרא. בואי תגידי לנו באילו תחומי משפט את עוסקת, וקצת ככה תסגרי לנו את העניין. אז בהחלט למעלה מ-24 שנים זה התמקצעות בדיני משפחה, שזה כל מה שקשור בינו לבינה, הסכמי ממון, הסכמי גירושין. אני תמיד תורחת להגיד, זה לא רק גירושין. מזונות אישה וילדים, משמורת ילדים, הסדרי שהייה, אבהות, חלוקת רכוש. פירוק שיתוף בדירה, בנכסים, חובות משותפים, מוניטין. וואו. ידועים בציבור, כל הנושא של ידועים בציבור, באמת, כן. אנשים לא יודעים שזה סטטוס שמעניק זכויות וחובות כדין נישואים, הסכמי חיים משותפים, אלימות במשפחה, התעללות, וואו. צווי הרחקה. וכל הנושא של עזבונות זה צוואות, צווי קיום צוואה וירושה, מינוי מנהל עיזבון, מזונות מן העיזבון. אני גם עוסקת בנדלן, מה שלא ציינתי קודם, מחר, קנייה, חוזה רכישה אל מול קבלנים, העברות אגב גירושין, סחירות, וכמובן דיברנו על נושא הגישור, בבני זוג ושלא בבני זוג, במגוון תחומי המשפט. וגירושין בשותף פעולה, אם תזמיני אותי שוב לתוכנית, אז אני אפרט לך מה זה גירושין. זהו, רציתי להבין מה זה. זה collaborative divorce, זה מודל הסכמי שעורכי דין שכמוני ואני מנסים להחדיר לארץ, וזה עובד בהצלחה בארצות הברית וקנדה ואירופה. ויום אחד, כמו שכולם יודעים היום מה זה גישור, אז ידעו מה זה גירושין בשיתוף פעולה. אז ברגע זה אני ממנה אותך כחלוצה וכנושאת הדגל, ויאללה, תביא את זה אלינו לארץ. יחד עם אחרים, יחד עם אחרים. טוב, ג'ינה, ספרי לנו באיזה דרך ניתן ליצור איתך קשר, כדי שהמאזינים שירצו אולי לקבל שירותים ממך, או לקבל, להתייעץ איתך, יפנו אלייך. בשמחה רבה, הנייד שלי זה 054-720-5222. הדף העסקי שלי בפייסבוק זה בעברית משרד עורכי דין ג'ינה נועם, והמייל שלי תמיד ג'ינה נועם בלועזית G-I-N-A-N-O-A-M שטרודל netvision.net.il. וואו, איזה יופי. אז רציתי לומר לך, תודה רבה שהזמנת אותי. מאוד נהניתי, הזמן עבר ביעף, ממש אפשר להמשיך עוד ועוד, גם לשמוע את המוזיקה וגם לשוחח איתך. אני מאוד מאוד מודה לך. אני מודה לך מאוד, אז באמת זה הזמן, חברים, ככה לקראת סיום. קודם כל להגיד תודה לג'ינה נועם, עורכת הדין והמגשרת המקסימה, המוכשרת, ועם המון המון הצלחות, ושיהיה לך באמת המשך עבודה פוריה, ושבאמת תמיד תביא רק טוב לאנשים. ואני רוצה לספר לכם, מאזינים יקרים, שבשבוע הבא בתוכנית חיה לבוקר תתארח אצלי הגברת ריקי רוזן, שהיא בעצם מאמנת בריאות. שמעתם נכון, היא מאמנת לבריאות, והיא עושה את זה בשיטת ניווט התודעה,
וזה משהו מאוד מאוד מיוחד, ואני אצפה לכם לראות אתכם, לשמוע אתכם בשבוע הבא. אז שיהיה לכם כל טוב בינתיים, ואנחנו עוברים לשיר האחרון שיחתום את תוכניתנו, שירה של שירלי בייסי, Yesterday When I Was Young. ואנחנו נשאר בנעימה כזאת. אנחנו בנשמתנו יאנג גם עכשיו. כן. תודה רבה לך ג'ינה, היה לי כיף אדיר לארח אותך. תודה, תודה חיה. שבוע טוב. שבוע טוב. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I teased at life as if it were a foolish game, the way the evening breeze may tease a candle flame. A thousand dreams I dreamed, the splendid things I planned, I always built to last on weak and shifting sand. I live by night and shun the naked light of day. Oh no, no, now I see how the words ran away. To do I use my magic age as if it were a wand. I never saw the waste an emptiness beyond. The game of love I played with every glance and cry and every flame I lit to quickly, quickly die. The friends I made all seemed somehow to drift away. Song. I feel the bitter taste of tears upon my tongue. The time has come for me to pay for yesterday. When I was young. Lay in store for me so much pain.